אני עוסק בתחום שנקרא טבע תרפיה. טבע תרפיה זו בעצם גישה טיפולית שבה המפגשים קורים בטבע הפתוח. חוץ מזה אני עוסק באמנות אקולוגית שנקראת איזון אבנים, או באנגלית stone balancing. בעצם אנחנו לוקחים אבנים ומציבים אותם אחת על השנייה בזוויות שנראות בלתי אפשריות. ועל ידי מציאה של נקודות שיווי משקל עדינות וחמקמקות, אנחנו מצליחים להעמיד את האבנים אחת על השנייה וליצור מבנים מעוררי השתאות. פעם ראשונה שבכלל נפגשתי עם דבר כזה שנקרא איזון אבנים. הייתה חוויה מרגשת, מאתגרת. כמו שאומרים, איזון אבנים זה ממש מאזן ככה את הנפש. אתם מציבים לעצמכם אתגר ומנסים לראות האם תצליחו למצוא את נקודת האיזון האחת שבה האבן נשארת לעמוד. איזון אבנים זה גם משחק. בואו רגע נחשוב על ילדים בגן שהם בונים מגדל מקוביות, ומה הם הכי אוהבים לעשות כשהמגדל עומד? לפרק אותו. ואחרי שהם פירקו אותו, מה הם הכי אוהבים לעשות? עוד פעם. ונשארת החוויה הפנימית של העושר שיש מהרגע שעזבתם את הידיים וכל כך התאמצתם על איזושהי נקודה והמגדל נשאר לעמוד, החוויה הזאת גם תלך איתכם. אני לא חשבתי שאני אענה ככה וזו הייתה הפתעה נהדרת. בהחלט מאפשר להתחבר לעצמך דרך האבנים. זה פשוט מרתק לראות שזה מצליח. יש בזה אלמנט ממכר קצת. זאת התחושה שאני יוצאת איתה, איזון מוחלט. ובסוף כשהאבן עומדת, או אבנים יותר נכון, עומדות אחת על השנייה בצורה שהיא בלתי הגיונית, הסיפוק הוא רב.